בתוך הים, ביבשה. כן, אחים יקרים, איי, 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 איזה ניסים, ותחשבו על זה, איזה הרגשה, איזה אווירה, תחשבו על זה, איזה שמחה עם ישראל עובר, איזה שמחה בראות עם ישראל את מצרים, שרודפים אחריהם, והקדוש ברוך הוא עושה את זה בשביל להציל את עם ישראל. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים כי קרובו. מה זה ויהי? ידועים דברי חז"ל למסכת מגילה, שכל מקום שכתוב בתורה ויהי זה לשון צער. מה זה ויהי? מה הצער פה? מה זה שמחה גדולה? עם ישראל יוצאים ממצרים סוף סוף. אלא ויהי זה לשון צער. מה? אחד ההסברים הנפלאים, ויהי ושלח פרעה את העם. וואי, אוי ואבוי שיש כאלה אנשים שחושבים ששלח פרעה את העם. לא פרעה שלח את העם. ראיתי פעם, היה ברחובות, היו מודעות גדולות ששואלות שאלה כזאת בלי תשובה. מי הוציא אותנו ממצרים, פרעה או המן? אז היו כאלה החכמים שבינינו צוחקים, בטח שלא המן, בטח פרעה, מה קשור המן? המן בכלל היה בפורים, בכלל היה בתקופה הזאת. אבל גם הוא טעה, לא נכון, לא פרעה ולא המן. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו. פרעה הוציא? פרעה שלח? פרעה לא רצה לשלח בכלל, ואחרי ששלח אפילו שכביכול הסכים וגירש אותם כי פחד למות, אחרי זה רדף אחריהם. וואי בשלח פרעה, אוי לו לאותו אדם שתולה את הדברים בדרכי טבע, באנשים, הוא עשה ככה והוא עשה ככה, אף אחד לא עושה. יש רק אחד שעושה עשה ויעשה לכל המעשים כולם כלשונו של הרמב"ן, שזה הבורא יתברך, אין עוד מלבדו.